בום! חיכינו לפודקאסט הזה, אני לא יודע כמה זמן. יותר מדי. יותר מדי, כן. אני... מטורף, כאילו, פודקאסט סיכום RFA, לקח קצת זמן, כל אחד היה צריך לסיים את הדברים שלו. גרשון להתחתן, דוד לפתוח בוקס, ולד לבנות תוכניות אימון. האמת שאני בזמן הזה הכנתי חבר'ה ל-level 3, אז סבבה. טוב, אז אני בקצרה אתן כזה מה אנחנו נעשה לכל מי שמקשיב. אנחנו הולכים לסכם את ה-RFA מהצד שלנו כזה, כל אחד ייתן קצת את הסיכום החופשי שלו, ואז משם אנחנו נדבר על כל אחד מהתחומים, כל אחד מהדברים שקרו ב-RFA וכל מיני כאלה, ונצלול לזה קצת בשפה חופשית, נזרום עם זה. אז נראה לי נתחיל ממנהל האירוע, שזה DBD, דוד דייפר בן דיוויד, ואנחנו נתחיל ממך. בוא תסכם את זה מהצד שלך, בצורה חופשית. יאללה, בכיף. טוב. צריך טיפה באמת להיזכר, כי עברתי פה יותר זמן מה שרצינו נראה לי, אבל אם אני מסכם את זה בקצרה, מבחינתי הצלחה מטורפת, הרבה יותר טוב ממה שחשבתי. כאילו בתכלס שנכנסתי לזה, כאילו הייתי בטוח שנכנס למשהו שהולך להיות די סיוט, גם כל ההתנהלות סביב זה, כי זה המון עבודה סיזיפית, והמון התעסקות בכל מיני שטויות שאני מאוד לא אוהב להתעסק בהן, כמו שופטים ובעיות ערעור ולספור חזרות במוקדמות וכל מיני דברים שמאוד הרתיעו אותי. ולמרות כל זה, מכל הסיבות שדיברנו עליהם, החלטנו שאנחנו עושים את זה בשביל לקדם את הענף והכל. בדיעבד זה היה מאוד מאתגר, אבל הדבר שהכי חששתי ממנו זה שלמרות כל העבודה הקשה, אנשים בעיקר התלוננו והתבחיינו ובאמת יציקו על כל דבר קטן, ובפועל שמעתי ב-99% פרגונים. קודם כל כי אני חושב שבאמת עשינו עבודה טובה ויצרנו משהו מיוחד, אבל זה גם לא מובן מאליו, כי אתה יודע, אנחנו תמיד מדברים על זה שאנשים תמיד אוהבים להתלונן והכל, ואני חושב שכולנו קיבלנו כל כך הרבה פרגונים, באמת בצורה לא פרופורציונלית, ברמה שלא יכולתי לצפות. אז קודם כל מהבחינה הזאת אני חושב שזו הצלחה מטורפת. אני לא חושב שאי פעם, זה גם מה שאנשים אמרו, אני לא חושב שאי פעם היה כל כך הרבה פרגון על האירוע הזה. אפילו בשנים הכי חזקות, תמיד היו הרבה ביקורת, אבל אני חושב שבאמת עשינו משהו מיוחד. זה מצד אחד. מצד השני, בסוף כשבאתי ורשמתי חזון ומטרות לאירוע הזה, היו 3 דברים עיקריים, ואני חושב שעמדנו בהם ברמה מאוד גבוהה. אחד, באמת לעשות טסט איכותי, לבחון מי הספורטאים בעלי הכושר גופני הכי טוב, אני חושב שבאמת עשינו את זה ברמה גבוהה, אני חושב שהטסט היה מאוד מדויק. מבחינה מקצועית, אני חושב שזה היה קרוב לשלמות, לפחות ביחידים. בקבוצות היה כמה דברים שאפשר לשפר, אבל נדבר עליהם. ביחידים אני חושב שזה היה קרוב למושלם, שזה לא קל לעשות. לייצר שואו ואירוע מובן, אני חושב שעשינו את זה ברמה גבוהה. לקדם את הענף של הקרוספיט, אני חושב שעשינו את זה ברמה גבוהה. והרביעי, לתת כבוד לנופלים במלחמה ולכל האירוע המאוד גדול שקורה במדינה שלנו, ואני חושב שגם זה היה מטורף ומרגש. אז בעיניי זה היה מדהים, זה היה קשה, זה היה קשוח כמו שידענו שיהיה, אבל הסיפוק היה מטורף. מן הסתם נדבר עוד מעט על מה יהיה בשנה הבאה ולקחים, ויש הרבה דברים לשפר, אבל מבחינתי זה בגדול. מדהים, גרשון. טוב, אני אתחיל מהסוף. אני חושב שזה היה הרפא הכי טוב שהיה אי פעם. לפחות ראיתי את הרפא מ-2014, וזו השנה השלישית שלי בניהול של התחרות. זה חד משמעית בעיניי הרפא הכי טוב שהיה. אני אחזור שנייה אחורה, אז בהתחלה בכלל הייתה התלבטות אם לעשות את הרפא. אנחנו עוד היינו בסבב הראשון של המילואים, דודו דיבר איתי, אמר לי, מה אתה חושב כאילו שצריך לעשות? כן צריך לעשות אירוע, לא מתאים, לא מתאים? אז הגיעה ההחלטה שצריך לעשות אירוע, מתוך הבנה שזה כן משהו שיעזור לקהילה בתקופה הקשה הזאת והכל, וזה כן משהו שאנשים רוצים, למרות המצב. ואז החלטנו לגייס אתכם בעצם, אני חושב שזו הייתה אחת ההחלטות הטובות, ויצאנו לדרך, מתוך הבנה שהRFA השנה הולך להיות שונה מבחינת התקציב, מבחינת המשאבים, מבחינת הכל,
ועם כל הקושי של המשאבים, הוצאנו אירוע הכי טוב שהיה. אז כאילו זה מראה שזה לא השרביט, זה הקוסם. כאילו הוצאנו באמת אירוע מטורף, עם האמצעים שהיו לנו, הוצאנו מזה את המקסימום, ומסקרן אותי באמת לראות בשנים הבאות, כשכן המשאבים יעלו לאט לאט, מה עוד אפשר לעשות, מה עוד אפשר להוציא. אני בטוח שאפשר להביא את זה לגבהים מטורפים, והיה מטורף. היה ככה תקופה לא פשוטה, אני כזה באופן אישי תוך כדי המילואים והכל, ניהלתי את זה, אבל עשינו עבודה טובה. אני חושב שמבחינת הכל, בסוף הפידבקים של המתחרים, של הקהל, ואובייקטיבית אפשר באמת להגיד שהטסט היה באמת, כמו שדוד אומר, כמעט מושלם. הלוגיסטיקה, הארגון, השופטים, כאילו, הכל ברמה הגבוהה. וזהו, עכשיו כן, צריך לצלול לדברים וכאילו להגיד מה אפשר לשפר, כי תמיד יש מה לשפר. זהו, זה מבחינתי. מדהים. טוב, כל הכבוד, אחלה. לא השארת לי הרבה מה לסכם, אבל ככה מהצד שלי, אני בדיוק סיימתי את הסבב מילואים שלי כשדוד דיבר איתי על זה, ואני כזה בדיוק הייתי אחרי 136 ימי מילואים, ואז דוד אמר לי, טוב, צריכים לדבר על משהו, בא ואמר, הציעו לי כאילו להצטרף לזה, ל-RFA, ואז שאל אם אני רוצה ככה לעזור לו בחלק המקצועי של ניהול התחרות, ואני כאילו, וזה פשוט בא לי בזמן נכון, כאילו במקום עכשיו מין לחזור כזה מילואים ולנסות להבין מה אני עושה עם עצמי, מי אני וזה, זה פשוט הכניס אותי כזה ישר ללופ, אז בשבילי זו הייתה התרפיה שלי, זה היה כאילו, זה ממש עשה לי את ה... כאילו, בשבילי זה היה פשוט טוב. ואז זה התחיל לרוץ, אז כן, כאילו הרגיש לי שאנחנו קצת, שזה כזה, שיש הרבה דברים שהם קוראים ממש לאט בהתחלה, ואז פתאום הכל מתחבר בסוף, נכון? זה מבין, יש תחושה כזה של הכל כזה קורה כזה, קצת פה, קצת שם, שיחה פה, איזה שיחת זום שם, וזה כזה, נו, יאללה, מה, כאילו, ואז הכל מתחבר בסוף לאירוע, והאירוע עצמו, באמת, אין לי משהו להגיד, כאילו, דיברנו על זה מלא, וגם בנסיעה מהRFA, אני יצאתי במין אופוריה כזאת, שזה פשוט, זה עבד, גם הדברים שפחדנו מהם, לא יודע, החבלי קפיצה, שלא התפרקו וזה, הסתדר, גם הקבוצות, כאילו, בסוף הכל עבד והכל תקתק, ואפילו הריצה בחום בחוץ, כמה שהתלוננו וזה, בסוף היה בסדר. כאילו, ככה אם נסתכל על זה גלובלית, היה בסדר, אנשים שרדו את זה, נתנו עבודה, ואני חושב שמבחינת טסטים, אז כמובן שאפשר עכשיו להתחיל ככה לחפור ולהיות הכי, כאילו, מדען של קרוספיט, דאטה סיינטיסט, להגיד לא, אולי היה קצת יותר מדי זה וקצת פחות מדי זה, אבל אוברול, אם פשוט מסתכלים שנייה מהצד, אני חושב שהטסטים באמת בחנו כושר כמו שהם אמורים לבחון, ובאמת כאילו, מבחינת משאבים, שזה לא רק תקציבים וכאלה, גם זמן. זה רק יומיים, כאשר היום הראשון סוג של יום קצר, במבחינת המשאבים האלה של זמן, אני חושב שזה אלה הטסטים שיכלנו לעשות כאילו, בצורה הכי טובה שיש. לא היה משהו אחר, לא הייתי משנה שום דבר. חד משמעית. כאילו כזה. וזהו, זה בגדול הסיכום שלי. אני חושב שהRFA, אני לא חשבתי, באמת, זה הדבר נראה לי שהכי חשוב להגיד, אני לא חשבתי שהאימפקט של התחרות השנה יהיה כל כך משמעותי על הקהילה, על אנשים מאימוני קבוצה שלא חשבו על להתחרות, ואולי גם היום לא חושבים להתחרות, אבל יוצא לדבר יותר ויותר אנשים שרוצים להיות טובים יותר, רוצים להיות בכושר טוב יותר. שואלים, רגע, אני כאילו, אני עושה מסל-אפס, ואני עושה קרוספיט כבר הרבה זמן. רגע, ולד, איך עושים מסל? כאילו, פתאום, ואני מתחיל לשאול מאיפה זה, ראינו פשוט את התחרות, ראינו את ה-RFA, ואנחנו רוצים יותר, ואני חושב שהאימפקט היה הרבה יותר משמעותי ממה שציפיתי. כי לרוב זה RFA, זה כזה קליקה, זה נוגע במתחרים, קצת, טיפה כזה כמה ימים של אירוע מגניב לקהילתי, אבל זהו, שם זה נגמר, והשנה זה הרגיש לי כאילו זה ממש, היה לזה השפעות כאלה של אוקטופוס כזה, זה נגע בכולם ובהכל. בתכלס כאילו כששנה שעברה, עשיתי את זה גם קצת סטורס והכל, אבל הסיבה שפניתי לגרשון, אתה זוכר שדיברתי איתך ואמרתי לך, תקשיב, אני רוצה, נראה לי ששנה הבאה אני יכול לקחת חלק ולעזור. זו התחושה שיצאתי ממנה שנה שעברה, שזה לא קרה מספיק מה שוולד עכשיו דיבר עליו. שהרגשתי שבשנים הראשונות של ה-RFA, בגלל שזה היה כזה חדש ומשהו מיוחד,
זה דחף את כל הקהילה קדימה, ואנשים באמת היו בטירוף, וכל מתאמן ממוצע במועדונים, היה לו חלום של להיות ב-RFA. זה כאילו, זה היה בשיח של כולם. וזה מה שגרם לי לרצות להיות בעולם הזה, לא ספציפית ה-RFA, אבל הקרוספיט גיימס, אבל הדבר הזה, הבאז הזה שזה מייצר. וזה קצת נעלם בשנים האחרונות, בגלל הרבה דברים. אני חושב שהירידה הדרסטית התחילה ב-2021 עם האירוע באמת מאוד חלש שהיה בבלנד, כאילו שערכנו שם בבלנד, באוניברסיטה, שמהרבה סיבות היה גרוע מאוד, ומשם זה פגע במותג קצת, אני חושב. ואני באמת שמעתי מעשרות מתאמנים ומאנשים, וואו, שנה הבאה אני רוצה לקחת חלק, וואו, שנה הבאה אני רוצה להתקדם, וכנראה שאם אנחנו מכפילים את זה ב-70-80 מועדונים, זה מאות ואלפי אנשים, שסתם דוגמה, עזוב שזה דחף את המועדונים שלנו קדימה, אפילו מישהו כמו ולד למשל, שקיבל פתאום המון עבודה והמון פניות, אז המון מאמנים, וזה דוחף את כולם, וזה דוחף את הענף הזה, וכולם מרוויחים מזה, וזה מדהים שזה קרה, כי אני חושב שבסוף זו הסיבה שרצינו לעשות את זה. גם כי זה בסוף עוזר לנו, נכון? כאילו כולנו פה בעלי עסקים, אבל גם כי זה דוחף את הענף הזה שאנחנו מאוד אוהבים. כן, אני חושב שבסוף אנשים לא מבינים כמה משמעויות יש לכל דבר, ובאמת אחרי 21 להניע את התחרות זה היה לא פשוט, כאילו לייצר איזשהם תהליכים, איזשהם מסגרת של עבודה. אני חושב שהדבר הכי משמעותי היה הסיפור של התוצאות. כאילו, זה היה כאילו הפער הכי גדול, ולבנות שם איזושהי מערכת שעובדת, ובאמת לדחוף את זה, זה לא פשוט. על זה להלביש את כל הסיפור של המקצועיות, של אם זה המקצים והשיפוט והכל, והבסיס של הכל זה הלוגיסטיקה והמשאבים, כאילו התקציב וזה, וכל הדברים צריכים להתחבר, ואני חושב שהשנה כאילו כאילו הקצוות התחברו. גם הנושא המקצועי של המקצים והניסיון של איך הדברים צריכים להיראות, והתהליכים עם השופטים, וקיצר, חבר'ה כבר, רוב הצוות של ההנהלה, גם חבר'ה כבר מנוסים, שראו תחרות אחת או שתיים, אז הם הביאו איתם את הניסיון הזה, וזה באמת, תוך כדי האירוע אפשר באמת לראות איך זה מתחבר, הדברים הקטנים האלה, ומביא אירוע מוצלח. וזה לא פשוט. אנשים לא מבינים כמה דברים צריכים להתחבר ולעבוד. אם זה השיווק, שגם עבר איזשהו תהליך השנה, שבאמת קידמנו את זה עם דודו ועידן, הכנסנו את אביה, אלף ואחד דברים. אז שוב, בסוף הדברים התחברו ויצא מה שיצא. אבל אני חושב שגם האירוע הזה, מעבר לפן שאנשים עכשיו מתלהבים ורוצים לעשות מסל-אפים ונתן לאנשים השראה ומוטיבציה, האירוע הזה השנה היה פי 1000 יותר משמעותי לקהילה מכל השנים הקודמות. כאילו, כמה אנשים היו צריכים את זה? כמה אנשים היו צריכים את האירוע הזה, את הקהילתיות הזאת, את הרגעים האלה, את החיבור לנופלים שלנו, הרגעים במשפחה של יוראי, כאילו, טירוף. לגמרי. בסוף התחבר. ואחד הקשיים הגדולים, אני חושב, היה, והיה לזה המון ביקורת, נכון? במהלך הדרך, שפרסמנו את האימונים, כשהודענו שלא יהיה סקיילד, לא היה צריך לפרסם שום אימונים, היו צריכים לגלות אותם באותו היום. אז בכלל היה שם, היה מפות שם על הרחבה. אז היה מלא ביקורת, כי למצוא את האיזון הזה בין לתת את הבמה ולאתגר את החבר'ה הוותיקים והחזקים וכל זה, מצד שני לתת תחושה שזה גם קהילתי וזה מתאים לחבר'ה שהם עוד לא ברמה אבל רוצים להיות. כי מן הסתם גם בהם חשוב לגעת, כי אחרת אנחנו לא נקדם את הענף. ולצריך למצוא את האיזון הזה, זה אני חושב אחד האתגרים הכי גדולים. בכלל כשאנחנו באים ועושים פרוגרמינג, כאילו על זה כל הזמן דיברנו, כאילו עד הרגעים האחרונים אני זוכר אנחנו אמרנו, רגע זה קשה מדי, זה קל מדי, כאילו למצוא בדיוק את האיזון הזה. יום לפני הפרסום של המקצים עוד, אחרי שכבר צילמנו סרטונים של הזה, עוד ישבנו, כן, מטר, זה 600 מטר, לא, זה... הריצה, כן, ישבתי עם האקסל הפגר הזה, סברתי את הזמנים. לא, זה כל כך הרבה פיינטונינגים, כאילו, דברים קטנים. החבר'ה צריכים לרוץ מהר יותר. אני חושב שאנשים, נקודה, צריכים להתחיל לרוץ. זה לא הגיוני שמתחרה ב-RFA רץ 600 מטר באיזה 3 וקצת דקות. אחי, מה אתה בריצה קלה כאילו בחוף? זה הרג אותי. והתירוץ הזה של החום לא תופס.
אז אני אגיד לכם מה, ואולי נזכר בסיאנסן, שאתם רוצים כזה קל ליד סיאנסן. אז אני אגיד לכם מה, ואולי קצת נפרט על זה, זה יכול להיות דווקא מעניין, על הוויכוחון שהיה לנו לגבי הריצה, שבסוף אני חושב שצדקתם, זו הייתה החלטה נכונה לקצר את זה, אבל כאילו במקורי, אני רציתי שזה יהיה 750 מטר ריצה, דווקא בגלל מה שאמרת עכשיו, ולד. בגלל שידעתי שכמעט ולא היה ריצה בשנים האחרונות, ואנשים זנחו את זה, וכאילו הייתה אווירה של גם אם אתה לא רץ, אתה יכול לזכות ב-RFA, או אתה יכול לעשות תוצאות מאוד מאוד טובות. עכשיו בסוף ריצה זה יכול להיות כל כך בסיסית לספורטאי, כאילו אתה לא יכול להיות לא יודע, בטופ 5 בארץ, בלי שאתה לא יכול לרוץ, לא יודע, 5,000 פחות מ-20 דקות, לדעתי. כאילו זה לא הגיוני. בגלל זה תמיד אני פותח את הטרודן בריצה. 20 דקות הגזמת, אבל 23, 22, 23 צריכים לרוץ כאילו, חבר'ה. אם אתה טופ 5, אתה צריך לרוץ גם מתחת ל-20, אבל לא משנה. חד משמעית. בגדול כן. האם זה ככה בארץ עכשיו? לא בטוח. אז זה מה שאני אומר. אז בגלל שהרגשתי שיש את הפער הזה, אמרתי, אוקיי, בואו נשים טיפה יותר משקל על הריצה, אבל בסוף בגלל החום וגם כל דברים קיצרנו את זה, ועדיין אני חושב שהאפקט נוצר. אנשים הבינו שאוקיי, אנחנו באים ואנחנו בוחנים את זה, ויש לנו את היכולת לבחון את זה, אפילו שזה נמצא במיקום הספציפי הזה. וזה בסוף התפקיד שלנו, נכון? כאילו, דיברנו על למצוא את האיזון, קשה מדי, קל מדי, אבל זה גם לדחוף את הענף קדימה. וזה משהו שצריך לגעת בו. כאילו, בסוף אתה לא יכול לבוא ולתת משהו שכולם יכולים לעשות. יש לי סיפור מאחורי הקלעים שאולי יעניין את האנשים שככה מקשיבים לזה, כי אתה זוכר שאני התנגדתי לשק? נכון. כי אני ממש רציתי שזה יהיה איבנט כאילו לפי קרוספיט מונוסטרקצ'ואל, כאילו שלא יהיה שום דבר עם משקל, ואני ממש התנגדתי לשק, ואתה אמרת לא, אבל זה פאקינג יהיה משעמם, כי אנחנו צריכים משהו שיהיה לזה טעם. אז אני ממש נלחמנו על השק הזה. אמרנו כאילו, אם עכשיו מישהו שהוא אין לו את היכולת להניע משקלים, הוא פשוט טוב בזה, כאילו שהוא ינצח. ואני הייתי כזה, כן, מעולה, זה מה שצריך לי. אבל היה שם את הרגע עם הבחור הזה, אני לא זוכר מאיזה זה, שהוא כאילו הוביל בהכל, ואז בשק בסוף, השק תקע אותו. אבל בתכלס השק תקע אותו, לא בגלל שהוא לא מספיק חזק, הוא פשוט דחף ממש ונשחט. הוא נשחט. הוא פשוט לא הצליח להרים אותו. כן, הוא נשחט. הוא היה שרוף לחלוטין שם. הוא היה שרוף פשוט. אז אני אומר... בסוף אני חושב שהשק היה כאילו, זה טוב שהוא נשאר, כי הוא נתן כאלה רגעים של פוטו פיניש, רגעים שאנשים כאילו צריכים להתעלות על עצמם, אז זה עשה טוב. לא, השק היה במקום. דוד נתקע. רגע. הווי-פיי באשדוד, זה פשוט נורא, תראה איך הוא נתקע גם. בערב. באיזה פוזיציה. גם וי-פיי באשדוד בערב, כאילו זה... מה הקטע? לא יודע. הוא חזר, הנה הוא חזר, כן. קיצר לגבי השק, אני חושב, אז בסוף, נכון אתם זוכרים שבאמת דיברנו על החזון ומטרות וזה, אז היה לי חשוב לרשום את זה, כי כשבאתי וחזרנו לאוקיי, לקבל החלטה וזה, אז כאילו ניסיתי לחזור לזה, כאילו אם היינו מורידים את השק, זה לא היה עונה על מטרה 2 של המטרות, שזה עדיין יהיה שואו. אפילו שזה היה איבנט בחוץ, עדיין היו מאות אנשים שעמדו והסתכלו. זה הפתיע אותי ממש. וזה הוסיף את הדבר הזה. אני לא ציפיתי שיהיו כל כך הרבה אנשים בחוץ שהסתכלו על האיבנט, ואני גם לא ציפיתי שאני הולך, כאילו, לעמוד שם, כשאני לא אמור לעמוד שם, כאילו יכול להיות גם בפנים נגיד, יכול להיות אבל אני עומד שם כי פשוט מעניין אותי לראות את האיבנט. ממש. כל פעם הייתי כזה עומד ומסתכל, ופשוט היה מעניין אותי לראות מי רץ, מי עוקף, מי זה היה כיף. אפילו בגיים, זה האיבנט של ה5 קילומטר שהיה להם בגיים זה האחרון, שעל פניו זה כאילו הכי משעמם שיש. היה מעניין, כאילו, לראות הקצבים שמחזיקים, מי עוקף, מי נשבר, מי זה. כאילו זה כן, אני חושב בסוף שהפשטות הזאת זה לתת את הבמה לספורטאים. תנו להם לעבוד, הם יביאו את השואו, הם יעבדו קשה, הם ילחמו אחד בשני. כאילו זה לא צריך מסובך, אני ממש מאמין בזה. בגיים זה היה מעניין הטעות בחישוב של המסלול. זה היה מעניין. של 5 קילומטר. נכון. טוב, אם אנחנו כבר התחלנו לדבר על האימונים, על מקצים, בואו נמשיך עם הנושא הזה של המקצים עצמם, של הפרוגרמינג של התחרות. בואו נדבר קצת על הקואליפייר. מה אתם חושבים? מה עובר לכם בראש? אני יכול להתחיל, יש לי כמה דברים שרציתי, וממש בקצרה יש לי איזה 2 משפטים. אני חושב שאחד הדברים כאילו שיצאו פגז בקואליפייר זה שזה היה סרטון אחד.
כמישהו שאחרי זה היה צריך לשפוט, לעבור על סרטונים פעמיים, גם אחרי שהשופטים עברו, היינו עושים עוד איזה בדיקה שלנו כזה, אז זה שזה היה סרטון אחד ולא מיליון סרטונים לכל אחד, זה אפשר לנו לעשות זה איכותי יחסית. זה באמת אפשר לנו לתת מבט על כל סרטון, על כל פיפס, לעבור פעמיים. זה אחד. דבר שני, אני חושב שזה בדק טוב, אבל הדבר היחיד שיש לי בראש זה שזה צריך ממש לגוון, זה נגיד, לשנה הבאה. כאילו אותו הקונספט זה יהיה משעמם. מבינים על מה אני מדבר? כאילו מין כזה חלק של סוג של ג'ימנסטיקס, ואז כזה כוח. כאילו צריך אני לא מסכים איתך. אני לא מסכים איתך. אני לא מסכים איתך לגבי זה. אני, לסגנון הזה של הקואליפיירים, אני מאוד מתחבר, והתחלתי לעשות אותו בטרואודאון, אני חושב, ב-2018 כבר. כאילו, הבנתי שבסוף, א', מבחינת הבדיקה של הסרטונים זה הרבה יותר פשוט, ב', אני מאוד מאוד מתחבר לנושא הזה של להרים כבד כשאתה עייף, וכל הדברים האלה, ולבחון הכל אחד בתוך השני, כאילו שזה מאוד מעניין. אחרי שנה שעברה, כאילו, ממש פתחנו לדיון את הנושא הזה של הקואליפייר. מבחינתנו, הדבר המובן מאליו, זה אם יש תחרות, מה עושים? אונליין קואליפייר. נכון? זה הדרך, כאילו, הכי... מה שאנחנו מכירים, מה שעושים, אנחנו ניסינו לחשוב על דברים אחרים, ועלו כל מיני רעיונות, בסוף הם לא היו ברי ביצוע, בטח לא השנה. אני חושב אני לא אפתח את זה פה, כי זה כרגע לא רלוונטי, וזה סתם יהיה טיזרים מיותרים, ואני חושב שיש עוד דרכים לעשות קואליפיירים, ויש כמה רעיונות על הפרק, יכול להיות שהם יגיעו, יכול להיות שאנחנו נמשיך עם הקואליפיירים הרגילים, אבל אני חושב שדווקא השנה, כאילו, להידבק לפשטות, זה משהו שאני כל הזמן מנסה לדחוף אליו, ושנה שעברה לצערי זה התפספס. הפשטות עושה את שלה, כאילו. אתה יודע מה, אבל הייתי משנה? הגאונות היא בפשטות. מה? הייתי משאיר את כל המקצים אותם המקצים. אבל הייתי מעיף את הזמני מנוחה, הייתי עושה כזה דבר. עושה את האמרפ של ג'ימנסטיקס, 8 דקות, נכון? זה האמרפ של 8 דקות ממנו, נכון? ואז 2 דקות מנוחה. 8 דקות האמרפ, לתוך, ברגע שהוא נגמר, מ-8:00, 2,000 חתירה, ברגע שהחתירה נגמרת, כמה שנשאר לך זמן עד סוף ה-20 דקות, אחד הרם קלין אנד ג'רק, או מה שעשינו. מבין? ואז כאילו יש לך, כאילו זה קשה, אבל זה מין כזה, אין בעיה, תתיישב על המכשיר מאוחר יותר, זה לא משנה, אנחנו סופרים את זה לפי השעון הכללי, ברגע שסיימת 2,000, משם יש לך זמן להרים את זה, חתרת מהר יותר, יש לך יותר זמן לקלין, אבל אתה עכשיו עייף. חתרת לאט יותר, כאילו, משהו בסגנון הזה, שזה, כי כאילו הרגיש לי, הדבר היחיד שהרגיש לי לא כזה, קצת פספסנו, היה כאילו יותר מדי מנוחה מהרמה הכבדה לחתירה. כאילו כולם נחו יותר מדי. הייתי רוצה שהם יהיו קצת יותר עייפים לחתירה. אהבתי, אני אוהב שהחתירה הייתה בסוף, והיו כאילו צריכים, אתה יודע, להתאבד על זה. זה היה נחמד. אגב, גם הזמנים של החתירות, זה הפתיע לרעה קצת. שוב, אבל זה חוזר לזה שאנחנו צריכים לדחוף את הענף קדימה. אני חושב שאירועים טובים כאלה יעשו את זה. משהו אחד שאני הייתי משנה, זה הייתי מוריד את ההנגלין באמצע. בגלל שזה סתם הוסיף אלמנט שכאילו אנשים נפלו עליו, ולא הוסיף באמת יותר מדי ערך. כאילו כן הוסיף קצת סקיל של לדעת להוריד תמות, אבל בסוף המטרה של זה הייתה לבחון מי יודע להזיז ברבל ומי חזק, וזה כאילו לא הוסיף לזה. ובסוף הדבר הכי חשוב בעיניי, משפט אחרון, זה אם כבר עושים קואליפייר, לקואליפייר יש מטרה אחת מאוד מאוד ברורה. לראות למי מגיע לעמוד על הרחבה בסופו של דבר. וכל עוד עומדים בזה, זה צריך להיות כמה שיותר פשוט, כמה שפחות להציק, גם לספורטאים, גם לקהילה, גם לשופטים, גם למארגנים, לכולם. אם אפשר לעשות את זה באימון של 2 דקות וזהו, אז צריך לעשות את זה באימון של 2 דקות וזהו. אני לא צריך לעשות את זה 10 אימונים וסרטונים ודבר. כאילו צריך להיות כמה שיותר פשוט, זה צריך להיות הקו המנחה לדעתי. כן, צריך כאילו לזכור שברגע שאחרי שסיימנו לבנות את הקואליפייר, אז אמרנו הוא מושלם. נכון? היה לנו כזה, וואו, התלהבנו, הוא מושלם, אבל תמיד אתה מוצא, כאילו, פתאום פרסמנו, ואז נפל לנו הסימון על האנקלין, או הנה הזה, ופתאום נפל לנו הסימון על החתירה שכאילו מתיישב. אבל הסימון עם האנקלין הוא כאילו נפל דווקא בשיפוט, ואני לא חושב שהבעיה היא באנקלין, אני חושב שהבעיה היא בסטנדרטים, אני חושב שאנשים התרגלו להיות רכים, לא להדגיש סיום של תנועות. ובגלל זה כאילו, בגלל זה האנקלין היה בעייתי. אתה יודע, בתכלס אין שום בעיה עם האנקלין, אבל יש אנשים רגילים שהם מעבירים להם חזרות שהם לא מתיישרים עד הסוף, מורידים את המוט, או נועלים ג'רק והברכיים רכות. זו הייתה הבעיה בתכלס.
כאילו, הבעיה היא זה שאנשים כן, אבל ברגע שזה 90% מהמתחרים... אבל איך אתה מאפס אותם? אני חושב שלא משנה לאיזה מתחרים באיזה... אני חושב שזה שכן היינו, כאילו היינו קשוחים קצת עם הסטנדרטים, וכן שפטנו את אלה שידענו שהוא בתכלס ירים את זה, והוא יהיה בסדר, אבל עדיין היינו קצת קשוחים. לשנה הבאה אנשים ישימו לב לזה קצת יותר. לעצור אותך חצי שנייה למעלה, לוודא ולדה, הקליטה שלך חלשה, תשים לב. אל תדאג, זה גם ככה הולך אחרי זה, כאילו הכל עולה אחר כך בבת אחת, סרטונים נקיים. לגבי הדבר הזה, כאילו, כן, אני מסכים עם מה שאתה אומר, אבל בסוף יש סיבה ששמנו בוקשאמפ אובר ולא בוקשאמפ רגיל לצורך העניין, בשביל לא להיכנס לפינות האלה, נכון? כאילו, אז כן יש לזה משמעות מסוימת, נגיד סתם, בייס אותי מאוד שהיינו צריכים לפסול את אסי נגיד על הדבר הזה, כן? עכשיו, ברור שזו אחריות שלו, וטוב מאוד שהתעקשנו עם זה, ולא כזה העברנו את זה, כי בסוף גם זה שפסלנו ספורטאי בקליבר הזה, אז זה עשה איזשהו אישור קו. אבל גם מהבחינה הזאת, אני חושב נגיד גם בקואליפייר, אבל גם בתחרות עצמה, אני לא יודע, תגידו מה אתם חושבים, אבל לא חושב שאי פעם נתנו כל כך הרבה נו-רפים. יש עוד הרבה לאן להשתפר, אבל יחסית היינו קשוחים מאוד, וזה טוב. כי זה הציב איזשהו סטנדרט שצריך לזוז טוב יותר. אני חושב שהיינו קשוחים במידה הנכונה. זה גם את הסרטונים של מישהו שעשה טוסט טו בר עם הגב לזה, ואז לא באמת ראו אם הוא נגע או לא נגע. כן. אז זה תמיד יש את זה, ובסוף היינו קשוחים במידה הנכונה. זה קשה מאוד לעמוד מול הקהילה, וגם, כמו שדוד אמר, ספורטאים ברמה, ולהתעקש, וכאילו להילחם על זה, ומאמנים, ובעלי מועדונים, שמתחילים להילחם על המתחרים שלהם, וכאילו רוצים שהם יעלו, אבל בסוף אנחנו שומרים על הסטנדרטים, זה חוזר על עצמו, כאילו, אני חושב שעשינו עם זה עבודה טובה. כן. כן. טוב, בואו נמשיך למקצים של התחרות. קצת נתקענו על הקואליפייר, וזה היה טוב, אבל בואו נמשיך למקצים של התחרות. הבמה יש לכם. על איזה מקצה בא לכם לדבר? אפשר לדבר על הכל. בואו נתחיל לדבר על הטיפוס חבל, שאני חושב שזה היה, זה אחד הדברים שהכי הפחידו אותי, כי באנו ואמרנו, אוקיי, בואו נכניס את הטיפוס חבל הזה בשביל קצת להכניס אלמנט קצת שונה, כי גם הרבה שנים לא בחנו את הטיפוס בחבל, בגלל שאין אפשרות לעשות ריג גבוה באולם הזה. אז לא טבעות ולא חבל כבר כמה שנים. וזה חסר, כן, צריך לבחון את היכולת הזאת. ואז אני לא זוכר ממי זה עלה, אבל אמרנו בואו נעשה את זה מהרצפה, כי נזכרתי, אני חושב שראיתי שזה היה באוריג'ינלס, ואז אמרתי בואו נעשה את זה מהרצפה, ואני חושב שעלינו על זה טוב. אבל אז זה שוב חזר האם זה קשה מדי, קל מדי, כמה חזרות, לעשות לנשים עם רגליים, מה הסטנדרט, והיה שם המון מחשבה, וזה קצת הפחיד אותי הקטע הזה, מזה שאנשים אולי ייפצעו בנפילה, מזה שזה יהיה קשה מדי ופתאום כולם יעמדו ואף אחד לא יסיים את האימון, ואז כשלנו בזה, קצת שני שזה יהיה קל מדי. קיצר, אני חושב שהיה שם אתגר. מה אתם חושבים בסוף? הייתם שנים משהו בחזרות או ברמת קושי או בסטנדרט? עשינו שינויים בחזרות ברגע האחרון, כאילו. נכון. אני חושב כאילו, כן, היו מתחרים בשליש התחתון, בעיקר מתחרות, שישבו והסתכלו על החבל, כן? זה היה שם. אבל אי אפשר בלי זה. אי אפשר בלי זה. כאילו, זה לא... זה כאילו program for the best, scale for the rest, זה גם שם. האמת שכאילו, זה כשאנחנו עשינו את זה ותרגלנו ועשינו, אז כאילו לא חתכנו הרי את החבל, והוא כן היה נוגע ברצפה, בבוקס, וזה כל כך מקל על קשירת רגליים, שכשאתה פתאום, החבל, והוא חייב להיות חתוך כי אנשים יקפצו מלמעלה, ולא נתנו איזה סטנדרט לרדת עד איזושהי נקודה. ואז אנשים נגיד קופצים מלמעלה, אתה חייב שהחבל לא יהיה על הקרקע. וברגע שאין לך את עוד, לא יודע כמה זה, 30-40 סנטים האלה, לא יודע, של החבל, של הזנב הזה של החבל, שאתה לא יכול לקשור, זה פתאום הופך לנשים, לקשירת רגליים, זה הופך את זה לכל כך הרבה יותר קשה, זה כאילו הופך אקסטרה איזה 2 משיכות עד שהן מצליחות לקשור, חוץ מאלה שהן ממש כאלה וירטואוזיות ומצליחות, וגם אז הן מתעייפות, ואז נהיה להן ממש קשה. אז שם פתאום נתחלנו כזה, רגע, זה יכול להיות זה קשה מדי. כן. אגב, חשוב לספר שבגלל שהבנו שהקטע הזה הוא כל כך מהותי,
אז אני וולד איזה 4 שעות בזבזנו על לקשור את החבלים שיהיו אותו גובה בדיוק מהרצפה, כי ה3, 4, 5 סנטים האלה עשו הבדל מטורף ברמת קושי. אבל היינו צריכים כל חבל שיהיה קשירה בדיוק אותו דבר, אתה עובד עם סולמות וזה משהו סיוט. ואז פתאום יש לך חבל שהוא פשוט ארוך יותר, אז אתה קושר אותו דבר, אבל הוא ארוך יותר. אתה מתחיל לשבור את הראש, אתה מנסה למדוד, רגע, אני אתן פה עוד ליפוף, אולי, מהצד השני. כן. כן, הייתה התעסקות. אז קיצר, ביום האחרון, אז אני שנייה מספר שביום האחרון, ממש ביום רביעי, יום לפני, הרי המקורי היה אמור להיות... אותו מספר חזרות. לא, 10 חזרות, נכון? 10 חזרות זה היה צריך להיות. 10? כן, 10. ואז באנו אמרנו, אוקיי, זה קשה מדי. אני לא זוכר בדיוק מה קרה שגרם לנו להבין שזה קשה מדי. ואז אמרנו, טוב, אנחנו מורידים את זה ל7, ואז חשבנו איך אנחנו נתקשר את זה בצורה נכונה. לא, אבל אז גם שינויים בקטגוריות. לא, קטגוריות זה כאילו, לא היה שם הרבה שינויים. לא, הורדנו למאסטר. 5 נראה לי משהו כזה, אבל כן, אבל זה היה כאילו... 5 ו3. כן, השאלה הייתה איך מתקשרים את זה כזה בצורה שהיא לא עכשיו... ואז אמרתי לוולד, הכל טוב, תן לי להתעסק בזה, ואז אמרתי לו, אנחנו נגיד שהחבל יצא ארוך יותר מה שתכננו, למרות שזה לא באמת נפתר. החבל היה בגובה הרגיל. רגע, תגיד, באמת החבל ארוך יותר? ואני כזה, כן, שמע, זה קצת... אז מה הגובה שלו? מה הגובה שלו? כן. כן. בסדר, אבל יצא טוב שהורדנו את זה, כי עם 7 זה יצא בול. כאילו, אנשים התקשו מאוד, וזה עשה סינון, אבל הטובים כן רצו לזה יחסית טוב, שבסוף זה המטרה. כן, לגמרי. אז זה היה אחלה. מקצה שני... חוץ מהקטע הזה, כן. חוץ מהקטע הזה אני חושב שזה זרם טוב. היה איזה קטע קטן עם הכדור, שוולד אתה התעצבנת שאין כדור 30, שהיה אמור כדור 30, אבל דווקא אני חושב שה-25 היה טוב. 30 היה יכול להיות יותר טוב. 30 היה יותר טוב? כן. כן. לדעתי כן. בסדר גמור. נראה לי שכאילו לא נעבור מקצה, אבל אולי שווה לדבר על העניין של הקבוצות. כאילו ההתאמה של האימונים בכללי, ההתאמה של האימונים לקבוצות, כאילו זה דווקא משהו מעניין, כי כאילו היה איזשהו אתגר גם לוגיסטי, כי בסוף צריך לקחת את האימונים האלה ולהשאיר אותם כמה שיותר קרוב מבחינת דומיינס וגם מבחינת אלמנטים, ולהתאים אותם לקבוצות. מה אתם חושבים על זה? וזה לא רק זה, כי אם ביחידים יש את הקושי שדיברנו עליו, שלבחון מי הכי טוב, למצוא את האיזון בין קשה מדי לקל מדי וכל שאר הדברים, לוודא שלוגיסטית זה מסתדר בזמנים והכל, בקבוצות זה מוכפל פי כמה, כי שם אתה רוצה לוודא שכל הספורטאים יוצא להם לעבוד, אבל לא קשה מדי. הפערים בספורטאים בקבוצות הם עוד יותר גדולים, כי אנחנו גם לא מכירים כל כך את הספורטאים בקבוצות. אתה לא יודע בדיוק מי מתחרה. האם זה מישהו שעשה יסודות לפני שבוע, או מישהו שעושה קרוספיט 5 שנים, ובטח יכול להתחרות ב-RFA והשנה לא בא לו. אתה לא בדיוק יודע. אז זה היה סופר מאתגר להבין, אוקיי, איפה עובר הגבול הזה, וזה קשה מדי, קל מדי. וחטפנו על זה הרבה אש בתגובות וזה, אנשים שם יצאו עליי כאילו... חוסר פרופורציה. כן. היה אימונים שכן זה היה את התחושה הזאת שהיה קצת לא מספיק מדויק. קל מדי? קל מדי או מה? או קשה מדי. האמת, אני חושב, אוקיי, אני אגיד על הקבוצות, תגידו מה אתם חושבים. לדעתי, הפיקשוש היחיד היה שהיינו צריכים להוסיף עוד 2-3 דקות לאיבנט ריצה של אלי. לאיבנט 2 היה צריך להוסיף שם עוד 2 דקות, וזה היה נותן לעוד קבוצות לסיים, ואז בעצם זה היה מאפשר לדירוג להסתדר יותר טוב. חוץ מזה, בעיניי, הרוב המוחלט של הקבוצות והספורטאים, גם הבנות שפחדו מהדמבל של ה-22, והם הסתדרו ונתנו בראש, והרוב המוחלט ממש תפרו את האימונים. אז אני לא יודע, אני מרגיש שהפיקשוש העיקרי היה שם, לא יודע, מה אתם חושבים כאילו? אני חושב שהפיקשוש העיקרי היה איפשהו לפני המקצים, בכלל לפני ה-RFA, איפשהו בתקשורת, כי בגדול על זה כאילו התלוננו. כי אמרו שאמרתם שזה יהיה ממש עממי, אבל כאילו, זה אפילו פיקשוש, זה בקטע של
ככה אני רואה, אבל את המתחרים, כאילו, אני הסתכלתי על זה ככה, אמרתי, אם עכשיו מגיע מועדון, לא יודע, 200 איש בתוך מועדון, הם לא יכולים להרכיב קבוצה של 8 חבר'ה שחלק מהגברים יודעים ללכת על הידיים, לעשות איזה 5 מסלס ברצף, כאילו מין, לעשות סנייט של 70 קילו, היה נשמע לי הגיוני, ואז הבנתי שלא, כנראה שכאילו אנשים הבינו את זה שעממי זה פחות, אז שם איפשהו הייתה את הדיסוננס הזה. על זה אני לוקח את האחריות, גם באיזשהו מקום, אני חושב שאולי זה הטעות שלי, כי מתוך הרצון שלי לשווק את האירוע, ורציתי שבאמת הוא יצליח, ואנשים יבואו וירשמו ויהיה קבוצות והכל, אז רציתי לבוא ולהוריד את החסמים ואת החששות, שזה כאילו יהיה קשה מדי, ויכול להיות שהייתי יותר מדי בוטה בזה, אני לפעמים כאילו האיש השיווק שבי, כאילו קצת יותר אגרסיבי מדי בקטע הזה, ואז בפועל הבנו שאנחנו גם צריכים לדחוף את הענף, זה לא יכול להיות בדיחה עכשיו. אז תכלס אני לוקח את האחריות על הדבר הזה, כי יכול להיות שבאמת בתקשור אמרנו שזה יהיה עממי הרבה יותר, אבל בפועל בסוף אני חושב, ובמבחן התוצאה, זה עבד טוב. גם החבר'ה שהם עממיים, זה עבד להם טוב. אני ממש מבסוט על מה שקרה בפועל. אני לא חושב שפה, גם אני. אני חושב שזה ממש דחף את האנשים, כאילו לפינות, זה דחף אנשים, גם קצת יותר חלשים אולי, זה דחף אותם לפינות שהם כאילו גילו על עצמם משהו. ממש ראיתי את זה גם במקצה גמר בקבוצות, שאנשים פתאום גילו מה זה עצימות. ואתה רואה את זה עליהם, שזה פעם ראשונה, נראה לי כנראה בחיים שלו, שהוא מגלה מה זה עצימות אמיתית של קרוספיט, שהוא מסיים חתירה, רץ לטרסטרים, מסיים אותם, ומגלה שהוא לא מצליח לקפוץ, והוא מנסה שוב פעם, והוא כאילו, ואתה רואה את זה על אנשים שמופתעים מזה, אבל על זה הספורט יושב, זה כאילו, ואני מבסוט שזה קרה, ואני בטוח שהרבה חבר'ה שם גילו על עצמם, כאילו יכולות, גם זה פשוט להתמודד עם הלחץ. לפעמים, כאילו למישהו זה נראה פשוט, ולמישהו אחר, האירועים האלה, להיות באיזה לחץ, אוי, אני אצליח עם אדם ולא אצליח, ואז לצאת לרחבה ולעשות, זה מטורף. כאילו זה נותן כל כך הרבה מוטיבציה לכל שאר הקהילה. לגמרי. אני חושב שלהישאב לכיוון הזה של העממי, כאילו גם, מה זה עושה לי? בלוני. להישאב לכיוון הזה של העממי, אני לא יודע למה זה עושה. וזה קרה גם בקטגוריה של הסקיילינג דרך אגב, כאילו בשנה שעברה. יש כאילו, צריך איזשהו איזון, כי זה תחרות, זה בסוף תחרות. גם באפילייט ליג דרך אגב, כשארגנו את האפילייט ליג, גם שם פגשנו את זה. וכשלקחנו את האפילייט ליג והכנסנו לתוך ה-RFA, היה ברור לי שזה יהיה אותו סיפור, כן? שלא משנה, גם אם נשים טרסטרים עם מוטרק זה יותר מדי. זה היה ברור. ואני חושב שבסוף זה יצא מאוזן. מבחינת ההתאמה של המקצים, כאילו, לי היה חשוב שבסוף המקצים של היחידים והמקצים של הקבוצות יהיו, זה מה ששיווקנו, שזה יהיה אותו מקצה, פשוט בתצורה של קבוצות. האוברהד סקווט הכבד, שם היה כאילו, זה היה טוב, זה היה טוב, זה היה הרבה יותר מבולגן מן הסתם ממה שהיה אצל היחידים. כאילו מבחינת גם השואו, גם הזה, אבל גם בסוף מקצה טוב. כן. אני דווקא, כאילו האיבנט הזה הוא היה... לא, די, ודבר. ולד? אני אומר, המקצה הזה כאילו באיזשהו מקום ממש התלהבנו ממנו, כאילו במבנה שלו, אבל בנינו קצת על זה שיהיה את המסך, וקצת יותר ברור כמה אנשים מרימים. ותכלס בהרבה דברים בניתי על זה שיהיה את המסך, וחלק מהתכנון היה שם, וזה קצת התפקשש מהבחינה הזאת. לא יודע, אבל אם בדיעבד היה עדיף... אני חושב שזה הוסיף אלמנט כיפי דווקא לחבר'ה העממיים יותר, לבוא ולהניף מול הקהל. זה כאילו, יש אנשים שם שאמרו לי שזה היה השיא של החיים שלהם. לעשות PR כאילו מול הקהל, כאילו ממש. אז אני חושב שדווקא, אפילו עם זה שזה היה טיפה יותר מבולגן ולא בדיוק ידעו מי מוביל, כי זה קצת קשה, כן. עלות מול תועלת, אני חושב שזה היה שווה את זה. כן, כן. אז אני, מה שבאתי להגיד זה שכאילו בהתחלה, כמו שאמרת גשנו, בהתחלה
אמרנו, טוב, אנחנו רוצים שהמקצים איכשהו יבדקו את אותם הדומיינס בצורה כזו או אחרת, למרות שאנחנו יודעים שבקבוצה זה בלתי אפשרי וזה תמיד יהיה קצת שונה, אבל כשישבתי לימונים והתחלתי כזה להתאים ולכתוב ברעיונות וזה, ראיתי שאני מתחיל להתעקע עם דברים שהם קצת משעממים, ואז אמרתי, אבל פאק איט, זה קבוצות, כאילו, אז אם אנחנו נשחק עם אותם אלמנטים, ונעשה מקצה שהוא שונה, אז נעשה מקצה שהוא, כאילו התחלתי מן כזה, נתתי לעצמי קצת מקום כזה להתבלגן, ואז דווקא יצאו מזה רעיונות מגניבים, של כאילו, מה שאני חייב להגיד אבל זה שהיו כמה רעיונות שנפסלו על לוגיסטיקה, על זה שהבנו שפתאום שאין לנו נגיד שתי מתחים לגברים, כאילו שזה מתח לנשים, מתח לגברים, או נגיד שני דמבלים ששני גברים יכולים לעבוד בזוג, כאילו יש לנו דמבל לגבר וכאילו הזוגות זה תמיד יהיה בגבר ואישה, מין כזה כל מיני דברים שנפלו קצת על זה, כי הבנו, רגע, זה כאילו צריך להביא עוד סט של דמבלים וכל מיני דברים כאלה, אבל אני חושב שדווקא זה מגניב שבקבוצות כאילו שמרנו על אלמנטים דומים, אבל היו מקצים שהרגישו אחרת לחלוטין, כאילו. אני רגע מציף לכם איזושהי שאלה, תגידו מה אתם חושבים. אני עשיתי שאלות תשובות אחרי התחרות, ושאלתי משהו לגבי הקבוצות, ושאלתי כזה את הקהל, מה אתם חושבים, מה עדיף? אותו פורמט של 8 ספורטאים, של יוצא מצב שיש מצב שספורטאי עושה רק איזה איבנט 1 או 2, ואז כאילו מתבאס קצת, או לעשות את זה רק 4 שעושים הכל. הרוב המוחלט ענו ש4. אני חושב שאלה מעניינת. 2 גברים ואישה. מראש וזהו. גם אופציה? אני אגיד לכם מה, השאלה היא מה קורה בערפי עם קבוצות שנה הבאה בכללי. האם האפילייט ליג נשאר בלי קשר לפי, עושים את התחרות בין המועדונים, קבוצות, עממי מגניב, ואז בערפי אנחנו יכולים להגיד, זה לא קשור לאפילייט ליג, זה תחרות לכל דבר. מרכיבים פה קבוצות, אולי כן קבוצות שהן חייבות להיות כמו בגיימס, חייבות להיות סביב אפילייט, אבל יש שם גם סוג של מוקדמות. כאילו זה מין כזה מעלים רמה של הקבוצות, ואז אפשר גם לצמצם את הקבוצה באמת, ואז להגיד חבר'ה, זה קבוצות של 4, כאילו, זה או 3, כי יש גם קבוצות של 3, גם זה קורה. אז שאלה לאיזה כיוון זה הולך, זה כאילו, אני חושב ששם בעיניי אידיאלי, פחות אנשים זה טוב. כן, בעיניי אידיאלי זה שיהיה את האפילייט ליג בלי קשר ל-RFA, לתת דווקא את המקום הזה לקהילה, להיות חבר ממיים והכל, ולתת את הקבוצה טיפה יותר גדולה בגלל שיש הרבה מפגשים, אני חושב שזה חשוב. וה-RFA צריך להיות ה-RFA, אז זה בעצם הפיניקל של הקהילה שלנו, ושם כן, מוקדמות, קבוצות מצומצמות של רביעיות, שהכי טובים הולכים לשם, הולכים להציגים את המועדון, בעיניי זה צריך להיות הכיוון, ואז כולם מרוויחים מהדבר הזה, כי שוב, בעיניים שלי ה-RFA צריך להיות הקרוספיט גיימס שלנו. שלהגיע לשם זה צריך להיות מטרת על. זה לא אם יש לך דופק אתה יכול להיכנס, כמו שהיה עם הסקייל. שוב, לא נעים להגיד את זה, אבל זה היה המצב. וזה היה סיוט להיות בקהל, כי עמדו על הרחבה אנשים שלא מגיע להם לעמוד על הרחבה. ולא מגיע להם לבזבז במרכאות פריים טיים. שוב, לא נעים לשמוע את זה, וברור שזה חבר'ה טובים שרוצים והכל, אין מה לעשות. כי ברגע שזה קל מדי... נכון, ברגע שזה קל מדי, זה לא דוחף את הקהילה, כי אומרים איפה האתגר. זה כבר לא מאתגר, זה לא מיוחד לעמוד על הרחבה הזאת. גם צריך לזכור שב-RFA הדבר הכי יקר זה זמן. נכון. הזמן הוא מאוד מאוד מוגבל, בגלל נכון. האופי של התחרות, בגלל איך שהיא בנויה, בטח במתכונת, כאילו שאין סוף רחבות והכל, והזמן הוא מאוד יקר. תזכרו איזה שינויים עשינו במקצים, אחרי שבנינו את המקצוע, הכל היה מוכן, הכנסנו את זה לתוך הזמנים, כאילו מבחינת לוז, והבנו מה קורה לטיימקפים. כאילו, ואז היה שינויים, ואז היה טסטים. קיצור, הזמן הוא מאוד יקר. אז אני מסכים לגבי העניין הזה, אני כן חושב שהקבוצות זה משהו שצריך להיות ב-RFA, אבל במתכונת יותר רזה, יותר תחרותית, ואולי אפילו איזשהו חיבור בין האפילייט ליג ל-RFA בתצורה כזו או אחרת, אבל לא יודע. שוב, זו שאלה שהיא פתוחה, כן? יש לה הרבה משמעויות, וצריך לראות לגבי שנה הבאה. דרך אגב, הדבר הזה גם מביא הרבה אתגרים לוגיסטיים, שאנחנו אולי לא חווינו אותם. מטורפים. אבל 550 ספורטאים, אתה צריך לארגן להם... מטורף. אזור חימום, אוכל, מים, כאילו, זה אתגר משוגע. ואז גם הסיפור הזה שרצנו מקצים במקביל, שזה משהו שלא... כאילו, במתכונת הזאת ככה, זה לא היה. היה משהו...
בעיר דוד שכאילו רצו, שהתחילו מקצים אחד אחרי השני, כן, התחילו אחד אבל אחרי לא השני. במתכונת הזאת. לא ברמה הזאת. שונים שקורים בו זמנית, הכמות שופטים שנדרשו כדי להריץ את הדבר הזה, זה פשוט היה פסיכי, וכל זה בסוף בגלל הקבוצות. ואני חושב שכאילו עמדנו באתגר, כן, אבל זה דרש הרבה. ושוב, צריך לתת את המקום לתחרות והמקום לעממי, ולדעת איפה הם מתכנסים ואיפה הם לא יכולים להתכנס. בשום צורה. לגמרי. התחלת לדבר על כמות שופטים, אז אני חושב שהגיע הזמן לדבר על שיפוט בתחרות. כן. שאני אתחיל? הכי מעניין. יאללה. שאני אתחיל. טוב. כשלקחנו את המשימה ואת האתגר והכל, אז כאילו... המשימה הראשונית, כאילו, שדודו אמר לי, אני רוצה שתנהל את האירוע המקצועית. ואז על פניו זה כאילו נשמע של, בוא תבנה את האימונים, איזה כיף, יאללה, סבבה, ואיזה מגניב. אבל מהר מאוד הבנתי שיש פה משהו הרבה יותר גדול ורחב מזה, כי לא משנה כמה אימונים יהיו טובים, ואנחנו נהיה מדויקים, הכל יהיה מושלם, אפילו יותר מושלם ממה שהיה. בסוף, אם על הרחבה, השיפוט לא יהיה ברמה גבוהה, או הלוגיסטיקה לא תהיה טובה, או זה לא יתוקשר טוב. או לא יהיה שופטים. או לא יהיו שופטים, או אין דפים, אני זוכר את היום שדוד חילק תפקידים. כן. אז זה לא עוזר בכלום, נכון? כאילו, כי אתה רוצה לעשות טסט אמיתי ולבחון מי הכי טוב, אבל יש חוסר אחידות בשיפוט. ואז מישהו אחד עושה טרסטרים ולא נעל מרפקים וזה מחליקים לו את זה, ומישהו אחר שוחטים אותו כי הוא קיבל איזה לידור כזה ששופט אותו ובאמת שופט אותו ונותן לנו רפים. זה פתאום הופך למשהו אחר לגמרי. אמרתי, אוקיי, אנחנו צריכים לקחת את זה כמשימה וכאתגר, וגם על זה חטפנו אש, נכון? שהוצאנו תוכן שאמרנו, אנחנו מחפשים חבר'ה שיש להם לבל 1, או קורס שופטים, ואז כעסו עליי, אמרו, לא הבנתי, באיזה זכות אתה אומר לנו ללכת לשלם $10, אפילו שזה רק $10, ולהשקיע עוד כמה שעות עכשיו ולעשות קורס שופטים כשאנחנו מתנדבים. ואז אמרתי, אני מבין, אבל איך אנחנו נעלה את הרמה? אין דרך אחרת. ועם המפגש הכנה וכל הדברים, בסוף, בשורה התחתונה, אני חושב שהצלחנו להעלות את הרמה מאוד. זה עדיין רחוק ממושלם. אגב, לא בגלל השופטים שהם אנשים מדהימים, פשוט זה גם עניין של ניסיון. זה עניין של ניסיון, ולתת להם עוד כלים, ועוד לעמוד בסיטואציה הזאת. ואגב, ידעתי את זה גם לפני, דרך אגב, כי יצא לי גם לשפוט הרבה, וגם שפטתי ב-RFA ב-2014. הייתי פצוע ושפטתי. ואנשים לא מבינים את הקושי של לעמוד על הרחבה הזאת 2 מטר מהקהל, מהמשפחה והחברים שצורכים שם בטירוף, ולתת לספורטאי נורף ברגע הזה. אי אפשר להבין את הקושי הזה. זה מטורף. זה סטרס משוגע. וכשאתה נותן נורף מקללים אותך, או צועקים, זה מטורף. זה מאוד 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 מאתגר, ובכל זאת, אנחנו צריכים לשפר את זה וצריך להתקדם ולהשתפר. אנשים לא מבינים שבגיימס, השופטים ששופטים שם את המקצים החזקים, זה שופטי לבל 3 כולם. זה בעלי מועדונים ושופטי לבל 3. תחשבו שכמונו, אנחנו שלושתנו, עוד 20 כאלה, זה השופטים ששופטים בגיימס, את המקצים החזקים. כן, אז אני רוצה להגיד משהו על העניין של השופטים. וגם שם יש טעויות, ויש אחרי זה סרטונים של הילר על זה שהשופט הזה ככה והוא ככה, ואתה אומר מה, אבל זה כאילו, וגם שם זה קורה. נכון. אז קודם כל אני רוצה להגיד על העניין של השופטים, ויש לי ניסיון עם זה. קודם כל, זה לא רק קשור לניסיון, כמו שאמרת, זה קשור לספורט. הספורט שלעצמו הוא בעייתי בעניין של השיפוט. יש פה אתגרים מטורפים. כן, כמו שאמרת, עלינו רמה, וזה רחוק מלהיות מושלם. אני בכנות לא יודע אם אפשר להגיע למושלם. אפשר עוד לעלות את הרמה, יש עוד הרבה עבודה לעשות, ואנחנו בכיוון הנכון, אבל אני לא חושב שאפשר להגיע פה למה שאנשים חושבים, מתארים לעצמם בראש למושלם הזה. אני חושב שזה בלתי ניתן להשגה. זה בגלל האופי של הספורט. זה הדבר הראשון. הדבר השני זה, יש כל כך הרבה אנשים שמעבירים ביקורת על השיפוט ועל זה, שלא שפטו בחייהם, שאני חושב שהם חייבים לבוא לשפוט לפני שהם מעבירים ביקורת, וזה משהו שאני אמרתי את זה להרבה אנשים שם, היה לי שם רגעים, אנשים בלבלו את השכל, אמרתי להם, תקשיבו, אוקיי, אז תבוא תשפוט, אתה רוצה לעלות, אתה חושב שאתה יכול לעשות יותר טוב?
תבוא תעמוד ברחבה הזאת ובוא נראה אותך נותן בראש. זה מהבחינה הזאת. ובכללי הגיוס של השופטים, יש שופטים שרצים איתי גם בשלוש RFA האחרונים, ומהטרודן, לא יודע, מ-2016 באים לשפוט, ואני כל כך מעריך אותם. אחד הדברים הראשונים שעשינו, בכלל בזה, הוצאנו את ההרשמה לשופטים. כי ידענו כמה קשה לגייס, ועדיין, כאילו, כמה חודשים גייסנו? 4 חודשים? משהו כזה. 4 חודשים, וזה היה ברמה... ועדיין לא... זה היה ברמה שפניתי למתאמנים בפרטי והתעסק כאילו, ומישהו קצת מכיר אותי יודע כמה אני לא מתעסק בדברים האלה, כאילו, וכמה אני מנסה להיות יעיל בניהול שלי וזה. סופר קשה. כאילו, כן. אז התעסקנו בזה והבאנו את האנשים, מקדישים מהזמן שלהם, מהאנרגיות שלהם, לעבודה שהיא קשה פיזית, קשה מנטלית, ועושים את זה, בלי קשר לרמה שהייתה, אני מאוד מעריך אותם. ויש שם שופטים מטורפים. כאילו, יש שם שופטים שהם באמת כבר ברמה מאוד מאוד גבוהה. יש שם המון ניסיון. אתה שומע את זה על השיח, אתה שומע את זה על זה. יש להם הרבה ניסיון, אני חושב שזה סופר, הספורטאים והקהל צריכים להעריך את זה. ובנוסף לשיפוט, יש את העניין של הניהול תוצאות, שהוא גם אתגר. הוא גם אתגר, ויש המון דילמות, וכמה, כאילו, איפה יש את השטח האפור הזה, עם הסרטונים, כן להסתכל על סרטונים, לא להסתכל על סרטונים, מישהו ש... אז אני אגיד איזה משהו לגבי הדבר הזה, אני חושב שאחד התנאים, ואחד הדברים שהכי יקדמו את הרמה המקצועית של התחרות הזאת, זה שצריך להתעקש על זה שיהיו צ'יפ טיימרים על הספורטאים. חייב. כי זה רוב הטעויות. זה רוב הטעויות. הטעות שכאילו שופט, לא יודע, היה אצלו בשעון, רשם ספרה לא נכון, כאילו, ועכשיו אין איך לבדוק את זה. בוא נגיד, וגם אם היה תיעוד של האירוע, אין איך לבדוק את זה. כאילו, לשבת, ואני אומר לכם, מניסיון שנה שעברה היה קטע מקצה שלם, כאילו היט אחד שלם, כל השופטים רשמו את התוצאות לא נכון. רשמו איזה זמן, לא זוכר, משהו כזה, וישבתי, עליתי למעלה לעמדה של הזה, וישבתי וראיתי את כל ההיט הזה. זה לקח לי, אני חושב, משהו כמו שעה ומשהו, זה עדיין לא עיקב את התוצאות, כי זה לא הגיוני, זה לא משהו שסביר לעשות בשום צורה. צריך צ'יפ, שצ'יפ אומר את הזמן, זה מונע לדעתי 80% מהערעורים. עכשיו עוד משהו לגבי הערעורים, גם משהו שצריך להבין. הכמות ערעורים משנה שעברה ירדה ב-50%. היו השנה, אני לא זוכר את המספר, יכול לבדוק, ירדו מ-80 ל-40 או 37, משהו כזה. שזה מראה משהו על השיפוט. שאגב, גם בזה, זה גם אחד היעדים מבחינתי. כי ברגע שאתה עושה איבנטים מאתגרים מדי, לוגיסטית ומובנים, כי בסוף גם השופט צריך להבין מה קורה ומה הוא רושם. אז בגלל זה גם היה לי חשוב, גם הרבה אנשים שאלו, למה אין טייברקים או כל מיני דברים כאלה? כי טייברק זה עוד משהו שצריך לזכור לרשום, עוד נתון. אנשים לא מבינים כמה דפי שיפוט. לרשום דף שיפוט, לבנות את הדף שיפוט, עם משבצת אחת. שם, לא רשמת שם, לא יודע, משהו, זה כאילו משנה הכל אצל השופטים. סופר מורכב, זה באמת נושא שאני חושב, שוב, יש עוד דרך, אני חושב שבשלוש שנים האחרונות, לפחות ממה שאני ראיתי ב-RFA, זה רק במגמת עלייה. אתם יודעים מה אני שואל את עצמי? אני באמת מנסה לשאול את עצמי, זה לא יקרה תוך שנה ושנתיים, אבל איך מגיעים למצב, תחשבו רגע על הקרוספיט גיימס, על איך נראית הרחבה. נכון, אנחנו, איך שלא נסובב את זה, נאלצנו להסתובב שלושתנו, ולידור, ונבו, ואלומית. בוא נגיד, 5 מאמני לבל 3 הסתובבנו לרחבה, בשביל לוודא שהדברים, שיש כמה שפחות טעויות, והדברים מתנהלים טוב. עכשיו, אם אנחנו חושבים על הקרוספיט גיימס, דייב קסטרו, או בוזמן, לא מסתובבים על הרחבה עכשיו וזה. כאילו, דייב קסטרו עושה צחוקים בקהל. והדברים מתנהלים, כאילו, איך... אני חושב שאתה נותן להם קצת יותר מדי זה. אני לא יודע. לא נראה לי שזה ככה. אני לא חושב שהוא מסתובב ובודק שבירת מקביל, כן? אבל אני לא חושב שהוא עושה צחוקים בקהל. אני כן חושב שוב, אני חושב שצריך להיות בנק של שופטים, וזה נהיה, עם הזמן זה נהיה, כי חבר'ה רוצים להיות איתנו, הם בסוף חלק מאיתנו, כאילו הם חלק מהדבר הזה,
והם נהנים ומרגישים את החוויה ונשארים איתנו ובאים איתנו משנה לשנה ועוזרים לנו לדחוף את הדבר הזה קדימה, וכמו שאמרתי, אני מעריך אותם מאוד ואני מבחינתי שירוצו איתי כל שנה, כי בלעדיהם אני לא יכול, אי אפשר לעשות את זה. אגב, העובדה שהתחרות הייתה כל כך טובה והחוויה הייתה טובה, וזה גם משהו שדיברתי עליו המון, וכאילו זה עוד יעד שהצטרף במהלך הדרך, זה משהו שגם יגרום לשופטים ולעוד שופטים לרצות לקחת חלק. כי זה לא רק הספורטאים, נכון, זה לא רק הספורטאים שרוצים לקחת חלק שנה הבאה, זה גם לגייס מתנדבים ושופטים שרוצים להיות חלק מהדבר. זה משפיע על הכל, משפיע על הכל לדעתי. אז אני מאמין ומקווה ששנה הבאה זה יהיה הרבה יותר פשוט לגייס גם את המתנדבים. ואני מזמין פה, בפורום המכובד הזה, את כל מי שיש לו באמת טענות על השיפוט, ויש אנשים כאלה, תבואו לשפוט, תבואו, תעלו את הרמה. כנראה שאם יש לכם כל כך הרבה טענות על השיפוט, אז אתם מבינים דבר או שתיים, תבואו, תהיו איתנו, תעזרו לנו את הרמה. לא, אבל אני עדיין רוצה להתחרות, אני צריך עוד להתחרות קצת. אוקיי, אני רציתי להגיד, סתם לשאלה לגבי דייב קסטרו וזה, אני חושב שאיפשהו זה גם, חוץ מהשופטים, גם הצד הניהולי נהיה יותר מנוסה, ואתה יודע, כמו שדייב קסטרו, היה לו את בוזמן תמיד כמנהל שופטים ושיפוט, אז דייב קסטרו בכלל לא התעסק בשיפוט, זה כמו שאתה עכשיו, דוד, לא היית צריך בכלל להיות שם על הרחבה, כי אם היה לך יותר אנשים מנוסים וזה, והיינו צריכים פחות זה, אז היית אומר, אני בכלל בצד, אני אפילו לא מתעסק, אני לא יודע מה זה שיפוט, אני לא צריך בכלל, יש את נבו, הוא יודע מה זה שיפוט, הוא דואג שהכל, והכל מתק... אז זה כאילו זה גם השופטים שצוברים ניסיון, וזה גם הצוות היותר ניהולי שצובר ניסיון, ואז כאילו אפשר באמת כזה לתת את התפקידים האלה ולהגיד ראש שקט, אני יודע שהכל יעבוד שם, וכן זה יגיע עם הזמן. כן, מה עוד רציתי להגיד על השיפוט? על השיפוט נראה לי דיברנו מספיק. קהל. מה אתם חושבים על קהל? רשמתי את זה בצד. אני התלהבתי רצח מכמות האנשים והתלהבות והטופים. אני חושב ש... זה היה מטורף. ניקול באה אליי באחד בצהריים ביום שישי, ואמרה לי שיש מתאמנים ששולחים הודעות ואומרים שהם רוצים לבוא, אבל מופיע באתר הסולד אאוט. עכשיו, אני לא יודע אם באמת היה סולד אאוט, אני לא יודע כאילו... אבל מבחינתי זה היה וואו, זה היה מטורף לשמוע את זה. אני חושב שהיה טירוף מבחינת הקהל. אני חושב שאחד הדברים ששמעתי הכי הרבה זה שהבנו מה קורה על הרחבה, זה היה מעניין. שמעתי מהרבה אנשים שהבאתי משפחה וחברים שלא חיים קרוספיט והם התלהבו מזה והם הבינו מה קורה על הרחבה, וכאילו ואמרתי לעצמי, זה מה שרציתי לשמוע. וכאילו אני זוכר שבאחד הזומים כאילו אמרתי, אני רוצה שגם עם סבתא שלי, בת 85, תבוא, היא תבין מה קורה ומי מוביל. היא לא תבין מה זה טרסטר בדיוק, היא לא תבין אם צריך לשבור מקביל, אבל היא תבין מי מוביל ומי ניצח. ואז מישהי שלחה לי הודעה ואמרה לי, סבתא שלי הייתה בקהל והבינה מה קורה ונהנתה. ובחתי אמרתי, אוקיי, כאילו סבבה, נראה לי שהצלחנו. יפה. מדהים. אתם רוצים קצת טיפה לעבור, יש קצת שאלות שהחבר'ה שאלו. אז יש פה שאלות שהתשובות הן קצרות. כן, בטח. לא, תתחיל עם השאלות, כי מה שאני רוצה להגיד זה על אחת השאלות. אוקיי, זהו, יש פה הרבה שאלות שהתשובות הן קצרות, אז אנחנו לא נתחיל עכשיו להיכנס לזה, אבל בואו נתחיל. מה הייתם משנים בתחרות? נראה לי שדיברנו על זה. מה אתם חושבים על הפרוגרמינג? נראה לי שדיברנו על זה. אולי נעשה קטגוריית זוגות. נראה לי דיברנו על זה שאנחנו יכולים לצמצם קטגוריית... אני חושב שזוגות זה מעט מדי ולא נותן מספיק במה למספיק ספורטאים. אני חושב ש4 יכול לעבוד טוב. 3-4 זה כיוון טוב. כן. האם תהיה אופציה בעתיד לתחרות עם יותר איבנטים ואולי איבנטים בערב? אני חושב שאם אנחנו נוכל לעשות את התחרות 3 ימים, להתחיל מיום רביעי, זה יכול לעבוד. השאלה אם אנשים יצטרכו להגיע, לדעתי אם זה יהיה בערב אנשים יצטרכו להגיע, ואז זה יהפוך אולי עם 3 ימים ואולי איזשהו מסנן כזה באמצע, איזה חיתוך. כן. אולי. האם התחרות תישאר תמיד בירושלים, או יש מצב שהיא תחזור לתל אביב? כנראה היא עוברת לקריית גת שנה הבאה. נבוא ביקש. בום. אז אני אגיד איזה משהו קטן על הדבר הזה ומשהו חשוב. המון אנשים שולחים הודעות אליי ובכלל של תחזירו את זה לתל אביב. עכשיו ברור שבתל אביב זה
נגיש יותר, יותר פשוט, יותר כנראה קהל, פוטנציאל יכול להגיע לשם והכל. אבל צריך להבין שהסיבה שזה נמצא בירושלים, זה כי עיריית ירושלים נותנת תמיכה חסרת תקדים לאירוע הזה. סתם בשביל להבין את המספרים, אני לא אכנס ממש לרמת המספרים, כי אני לא יודע אם דודו ועידן רוצים, אבל לא רק שאת האולם ואת ההבטחה ואת כל הדבר הזה הם נותנים בחינם, הם נותנים עוד המון כסף של קחו, תשתמשו בו בשביל להרים את ההפקה הזאת. עכשיו, סתם לצורך השוואה, כשזה היה בתל אביב, בהיכל שלמה סיקסט שם, שלמה, האולם עלה 150,000 שקל, והם לא קיבלו שקל מהעירייה. אז יש פה פער של איזה 500,000 שקל בין לעשות את זה בתל אביב ולבין ירושלים, מאיפה אתה תשלים אותו, את הפער הזה. וסתם לצורך השוואה, בתל אביב תמיד הם הפסידו כסף, גם בשנים הכי מוצלחות, גם ב-2019 שהאולם היה מלא, הם הפסידו כסף כל שנה, ולך תמשיך שזה גם סיכן את ה-RFA. נכון. סיכן את ה-RFA, אם דודו לא היה לוקח את זה. לא לנו RFA. ובירושלים הם לפחות מצליחים באיזשהו צורה להפוך את זה לאיזשהו עסק, ואנחנו חייבים שהמארגנים ירוויחו כסף, כי אם לא מרוויחים כסף, יש גבול כמה אנשים יכולים להתנדב לעשות דברים. בואו, אנחנו מבינים איך העולם עובד, אנחנו צריכים שאנשים ירוויחו כסף, הלוואי שיעשו גם 1,000,000 שקל ביומיים האלה, ואז הם יוכלו גם לשלם ארגזים לספורטאים, וזה יקדם את כולם. כן. בקשה לגבי או לייב או תיעוד של המקצים. זה כאילו, זה לא שאלה, זה בקשה. מסכים. נחוץ מאוד. אני לא חושב שזה גם עניין של תקציב. אפשר היה אולי, כמו שאמרנו, יש דברים שיכולים לעשות טוב יותר. חד משמעית, היה אפשר אולי לא לייב, אבל לתעד את המקצים. כאילו, היו דרכים שאפשר לעשות את זה מאייפון 15 פרו מהצד, מאיזושהי זווית לתעד מקצה ואז לעלות אותו ליוטיוב. היה אפשר לשחק עם זה, אבל יש דברים שלא שאלנו, כאילו, אנחנו ניגשנו לזה, כן. כאילו, אני ואתה ניגשנו לזה פעם ראשונה, היו דברים ש... זה משהו שכאילו לא היה בתחום האחריות שלנו, אבל בסוף גם מקדם את הספורט ואת החשיפה והכל. שנה הבאה אמור להיות תקציב הרבה יותר גבוה, וזה דברים שכנראה יקרו בוודאות. זהו. אני גם חושב שהם עושים את זה, צריך לעשות את זה כמו שצריך. כאילו, אם זה היה משהו מצ'וקמק, זה היה בסה. בסוף גם איזה האקרים איראנים רכבו על הנושא הזה ופתחו איזה דף שהם פרסמו לייב ל-RFA, ואנשים שם ראיתם את זה? כן, כן. משהו עם דולר, עם תשלום והגונבים פרטי אשראי או משהו כזה, לא? כן, משהו מוזר ברמות. כן, אני שמעתי על זה, לא ראיתי את הדף הזה, אבל שמעתי שזה קיים, כי גם קיבלתי באינסטגרם כזה, למה הלייב משהו לא עובד, אני כזה, אבל אין לייב ל-RFA, מה? מה מדובר? כן, ושאלה אחת שהיא טובה, למה כן להירתם ולהמשיך לעשות את התחרות הזאת? אוקיי, אז אני רוצה... התנתקת נראה לי מהאוזניות, אז עכשיו שומעים אותי פעם. רגע. מתעסק בטלפון באמצע פודקאסט, וזה מה שקורה. כן. עשי לי סטורי. טוב, אז אני רוצה לענות על זה. קודם כל, כמו שהתחלנו לדבר על ה-RFA לפני ירושלים, אז כמו שאמרתי, ה-RFA היה בסיכון, ואז זה היה את השנה של 21 וזה, ובסוף דודו ועידן הרימו את הכפפה ולקחו את זה, ואני מאוד מאוד מעריך אותם על זה. אני מבטיח שאין, כאילו, אין שם איזה אינטרס מטורף. כן, האינטרס של דודו בסוף זה לשמור על התחרות הזאת ולתת אותה לקהילה, ובעיניי זה מדהים שהוא עושה את זה, כי זה עבודה סופר קשה, סופר שוחקת, לא מתגמלת מספיק, וזה. עכשיו אני אסתכל מהנקודת מבט שלי, ואני מאמין שכולנו פחות או יותר באותו הכובע בנושא הזה. אולי דוד קצת שונה ממני, כן, יותר אידיאליסט. הקרוספיט הוא מאוד מאוד חשוב לי, וזו הסיבה שאני עושה את זה, וזו הסיבה שאני מתעסק עם זה, ואני אוהב את הקהילה, אוהב את התחרות, ואני יודע מה היא עושה לקהילה, ואני יודע מה היא עושה לתחום הזה, בכלל, לקרוספיט, למועדונים. כאילו זה אירוע כל כך חשוב לקרוספיט, ובגלל זה, אני אחרי, כאילו, שנה שעברה אני אמרתי לדודו, די, מספיק, יש גבול לכל דבר, והשנה הייתי תוך כדי מילואים, כשהוא בא ואמר לי, תקשיב, יאללה בוא ניתן בראש שוב, ותוך כדי RFA הייתי במילואים, כאילו באתי מהמילואים,
וחזרתי למילואים, כאילו, בזה, ועדיין זה היה לי חשוב לעשות את זה, ואני אמשיך כאילו להיות חלק מזה בתצורה כזו או אחרת, וכאילו לתת מהניסיון שלי, כי אני מבין כמה משמעות יש לזה לקהילה שלנו בכל כך הרבה רבדים, וזה מבחינתי. ואני כאילו, מעבר לדודו ועידן, כל האנשים שנכנסים למאמץ הזה, בכל המנהלים, התפעוליים, בכל התחומים, ואם זה המתנדבים והלוגיסטיקה, ובאמת כל כך הרבה אנשים טובים, שאני באמת מרגיש שהם בראש שלי בקטע הזה. שאכפת להם פשוט מהקרוספיט, שום אינטרס, אין שום דבר רציונלי שיגרום לי להתאמץ כל כך בשנה שבה אני איזה מעל 200 יום כבר במילואים, שום דבר רציונלי מעבר לזה שאני באמת אוהב את הקרוספיט, זהו. זה בשבילי. למה? אין לך מה להוסיף, דוד? אתה מסכים איתי כאילו? וואו. תקשיב, תקשיב, אין לך בושה. סתם, צוחק. לא, אנחנו תמיד צוחקים על זה, אתה יודע ש... כן. לא, אני איתך בדבר הזה, וכאילו זה היה קצת חסר היגיון מהצד שלי, ואפילו גם בבית כאילו לא כל כך הבינו אותי, כי כמות הזמן שהשקעתי בזה באמת הייתה חסרת פרופורציה, וזה היה בהתנדבות מלאה, וכאילו באיזשהו מקום... מההתחלה אמרתי לך, כמה חרא אתה הולך לאכול. אז אני אגיד לך מה, קיבלתי הרבה תגובות, כשניסיתי לשכנע את עצמי למה כדאי לעשות את זה, אמרתי לעצמי, וואלה, זה טוב לשם, זה טוב לבריין, זה טוב עוד חשיפה וזה. אבל באיזשהו מקום כאילו הבנתי שכאילו, אני אגיד את זה בצורה הכי לא מתנשאת שאני יכול, כאילו, אני לא צריך את זה, כאילו, אני לא צריך את זה בקטע הזה. וזה לא שם. בסוף זה קם ונפל על באמת, על דברים שאמרת. על להרים את הענף הזה, להרים את הספורט הזה שאני כל כך אוהב, ולגרום לעוד אנשים להיחשף אליו, ולראות עוד ספורטאים עושים את זה. בואו, אנחנו במצב שבחמש שנים האחרונות הרמה של הספורטאים, כאילו זה אותם ספורטאים, כאילו נשאר אותו דבר, כאילו לא התקדמנו. אנחנו תקועים כבר כמה שנים, וצריך לדחוף את זה קדימה, את הרמה, את הכל. אנחנו עושים המון פעולות גם בקרוספיט ישראל בשביל לדחוף את המועדונים קדימה, ואני חושב שבשנתיים האחרונות עשינו עבודה מטורפת בקרוספיט ישראל בהובלה שלך, גרשון, שצמחנו באיזה 30% בכמות המועדונים בארץ או משהו כזה, לא יודע בדיוק את המספרים, אבל עשינו פה דחיפה מטורפת, והדברים קשורים אחד בשני. חד משמעית. אני חושב שהכל בסוף בקהילה הזאת קשור אחד לשני, בגלל זה אני מוצא את עצמי בכל כך הרבה דברים כאילו, פתאום קרוספיט ישראל, פתאום אפיליאט ליג, throw down, זה דברים, הכל מחובר, ובאמת כל הדברים האלה סופר חשובים. כן. ולד, מה איתך? למה להמשיך להירתם לדבר הזה? להמשיך? אוקיי, אני לא ממשיך. ביי. אתה חתום על חוזה. אבל אני אגיד, בשבילי הרפא השנה היה גם דרך, כמו שאמרתי, לחזור לאזרחות, זה הוציא אותי ממילואים, אז זה עשה לי טוב. שתיים, גם כאילו איפשהו בעולם הכושר הזה, אני בקרוספיט כבר איזה עשור, ואני כאילו בצד של מאמנים כזה, כן? זה כאילו התחום שלי, כן? אני כבר לא ספורטאי או משהו בסדר, אני בצד של מאמנים וכו', וכאילו הרגיש לי וואלה, כן, אולי צריך לעשות את זה לפחות מתישהו, אז אולי השנה הזאת תהיה הזדמנות טובה, כי ידעתי שדוד ייקח על עצמו הרבה בהתעסקות שהיא לא מקצועית וגם מקצועית, אבל גם הדברים שתמיד אני אומר, בוא, אני לא הייתי עושה את ה-RFA, כי אני יודע שצריך עכשיו להתעסק ברגע, למה תעלו פה את זה ככה, ולמה אין לי את הוולבול של 30 שביקשתי, ובסוף, כאילו, זה שעשיתי את זה עם דוד, והוא הכניס לי לזה, ואמרתי, איזה כיף, אני יכול באמת להתעסק במה שאני טוב בו, ולא כאילו, לא לדאוג, למרות שאתה בסוף כן בא לך לקחת קצת פה וקצת שם, אבל כן צריך להישאר בזה, אבל למה להמשיך? אני אגיד לכם, זה תכלס לי אין בוקס, וכל מה שאני עושה יושב על זה שאני חושב שבוקס זה לא מספיק, אימוני קבוצה זה לא מספיק לאנשים שרוצים להתקדם. אני מאמין שיש אנשים שרוצים להשתפר ולהתקדם מעבר למה שיכולים לעשות באימוני קבוצה, והפינקל כאילו, והסיבה לזה שהם ירצו, אחת הגדולות, ה-70% מהסיבות זה שאנשים ירצו משהו שהוא מעבר לאימון קבוצה, להיות ביכולות שהן זה RFA, זה כי יש את ה-RFA, כי יש משהו שהוא מעבר, כי הם רואים את זה. אז לי זה סוגר את הפינה, זה כאילו, אני, חצי, 70%, 80% מהעבודה שלי יושבת על זה, שאני רוצה שאנשים יחשבו על עצמם ויגידו, בואנה, איך אני נהיה טוב יותר, איך אני כאילו נהיה הכי טוב באימוני קבוצה,
והם רואים את ה-RFA, וזה כאילו המגדלור הזה, והם מסתכלים על זה, ואני אומר איך אני מגיע לשם, ואז אני אומר, טוב, בוא, תעבוד איתי, כאילו. בגלל זה אני חושב שזה בשבילי זה כאילו, זה אני לא צריך סיבות אחרות. אני צריך שה-RFA יהיה קיים, כי זה מביא לי פרנסה, זה בסוף, אני גם באמת מאמין בזה, שאני חושב אולי לא כולם, אבל הרבה אנשים צריכים לדחוף את עצמם קצת מעבר, וה-RFA, או זה שיש אותו, זה שהוא קיים, זה שהוא שם, זה דוחף אותם. זה מראה להם שאפשר להיות מישהו חזק יותר, בכושר טוב יותר, ושאיפה שנמצא, בדיוק, זה נותן להם את ההשראה של גם אם יודעים למסה ויודעים ללכת על הידיים, 100 קילו סנאץ', אתה לא צריך להיות אתלט גיימס בשביל זה. אפשר ליישם את זה גם בחיים האלה. וזהו, כאילו, מה עוד אני יכול להגיד? RFA זה מדהים. כשזה טוב, זה טוב. כן, אני רוצה להגיד עוד משהו אחד לסיכום, כי כבר חפרנו. בשבילי לא מובן מאליו, בתור מישהו שעבר קצת בתחרות הזאת, השלישייה הזאת, כאילו שבסוף כולנו כאילו היינו עם איזה שהם ידיים על ההגה, באיזושהי תצורה כזו או אחרת, אבל לעבוד בלי אגו, באמת עם המון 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 ניסיון שלכם, וכאילו מקצועיות, פשוט ממש נהניתי מהתהליך. זה תהליך לא פשוט, כאילו להרים את התחרות הזאת, זה באמת המון עבודה, כאילו מן הסתם גם דודו ועידן וכל שאר האנשים שזה, אבל זה לא מובן מאליו, שכאילו זה היה פשוט כיף. באמת נהניתי מכל שנייה בדרך, אז זה מדהים, אז תודה לכם על זה. תשמע, נהיית רגיש יותר מה שנשוי. אני בן אדם הרבה יותר טוב מה שאני נשוי. אני בכלל לא עצבני, אני לא מקלל, אני מאוד רגוע. כן, כן, לגמרי, מסכים ב100%. הייתה פה שלישייה, אני חושב, אגדית. כן, מקווה שזה יסתדר, ונמשיך לעשות את זה גם שנה הבאה. כאילו, השלישייה הזאת אנחנו נמשיך להיות קרובים בלי קשר, כן, אבל ספציפית ל-RFA אני מקווה שזה יסתדר ונעשה את זה שוב. כן. בום.